מה אני עושה עם הידיעה הזאת? איזו? אובמה לא קרא לטבח הארמנים בידי הטורקים רצח עם. אז איך ננסח את זה? אני לא יכול להגיד, הוא לא קרא לרצח העם בשם רצח עם. כן, ובינינו זה לא ממש רצח עם. נכון, זו הייתה בעצם מין מלחמה. בוא נאמר, טרגדיה. אירוע מצער. תאונה. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שיום יום חוקרת בשבילכם, בודקת בשבילכם וחושבת בשבילכם. ונפתח בכמה ידיעות. מצרים התנצלה על דברי שר החוץ המצרי אחמד אבו אל-רייט, שהגדיר את ישראל כמדינת אויב. בהודעה הרשמית נאמר, השר לא הובן, ישראל היא בעינינו לא מדינת אויב ולא מדינה בכלל. חבר הכנסת ויצמן שירי ממפלגת העבודה מאיים לתבוע את ביתו של הנשיא שמעון פרס, דוקטור ציקי ולדן, לאחר שלדבריו סיפרה עליו סיפורים. ולדן אמרה להגנתה, אין לי שליטה על זה, גם אבא תמיד היה מספר סיפורים. אברהם בורג תקף את חתן פרס נובל לשלום אלי ויזל על כך שאמר שירושלים היא עיר יהודית. מקורביו של בורג התנצלו בשמו והסבירו כי הוא רגיל להתייחס לכל מקום כאזור מוסלמי שאסור להיכנס אליו מאז שקיבל אזרחות צרפתית. כעת לאורח המיוחד שלנו הערב, שלום לנשיא ארצות הברית, מר ברק אובמה. Good evening. ערב של שלום, צדק וסגסוג לכל העמים באזור. מר אובמה, לאחרונה נועדת עם שר הביטחון אהוד ברק. האם דנתם באפשרות לפעול בכוח מול האויב המשותף? בוודאי, אבל ברק אמר שאין מה לעשות, ביבי הוא ראש הממשלה הנבחר וזהו. התכוונתי לאיראן. בהחלט, גם עם איראן דיברתי על ביבי. כבוד הנשיא, איך הגישה הזאת מסתדרת עם היחסים עם ישראל? זה משהו אחר. היחסים עם ישראל, ישראל היא בת ברית חשובה. ידידותינו רבת השנים אינה ניתנת לערעור, והיא ממש נצחית. כבודו, הכל בסדר? Look, אם אני כבר פה, אני רוצה להגיד כמה דברים מעומק הלב. אני יכול את מה שבליבי לומר עכשיו בקור כמה את ישראל אני לא יכול לסבור אל תרשמו את זה, זה לא לפרוטוקול הלב אומר כן, כולם אמרו שישראל זה נכס, בלה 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 וכו' אך עם הלב, my friends, הרי לא תתווכחו כי בנשמה שלי את כל הדירטי ג'וז אני שונא אני שונא אתכם, זה כמלהים זה בי עולה כמו שיר ביום אביב מכל הלב עד כדי כאב מתי תתפוצצו ותטבעו בים והקוראן ישלוט על העולם אני כבר לחוץ מנמל ארדואן בן לדן הוגו צ'אבס גם אתם היכן אני מביט הצידה תסגרו עניין אחמדין ג'אד ברוסיה עם ארנק קטן של מזומן קדאפי, אסד, החמאס ופקיסטן נו יאללה, התבחל יהוד, כבר אין לי זמן אחמדינג'אד, תזרוק על ביבי החוצפן
פצצת מימה. שליט לוב מועמר קדאפי אמר שאין לו בעיה עם היהודים, אלא רק עם הציונות. במקביל, הודיע הקוקלוס קלאן שהוא לא שונא אפרו-אמריקאים, אלא רק את הקושים. ובמרץ הבהירו שאין להם דבר נגד הדתיים, אלא רק כלפי אלה שמקיימים מצוות. בתגובה לסרטון בו נראה גלעד שליט חוזר בארון קבורה, אמר דובר החמאס מחמוד אזהר, לעולם לא נהרוג חיילים שבויים. אזהר הוסיף, יש לנו ערך לחיי אדם, אחרי הכל גלעד שליט אינו נערה בת 17 שחיללה את כבוד המשפחה. ושוב, פרשת שוחד מעיבה על סדרי השלטון בישראל. למרבה המזל, התקשורת הישראלית אינה פקוחה, והיא ממשיכה לשמש ככלב השמירה של הדמוקרטיה והמינהל התקין. שלום לכתבנו בונה עדר. שלום, שלום. בונה, מה הפרשה החדשה? ובכן, שר בכיר שאסור לנו לגלות את שמו, חשוד שפתח חשבון ברואנדה וקיבל לשם תגמול נאה תמורת הטיית מכרז. הנהנה העיקרי הוא המתווך איש העסקים המושחת, הרי ויינברג. הרי ויינברג? זה בעל המניות העיקרי בתחנה שלנו. כמו שאמרתי, אדם משכמו ומעלה, שתמיד יצטיין בתואר מידות. ותורם לצדקה. זכות הציבור לדעת את זה. אבל אין לו כבר מניות כאן, הוא מכר אותם לאחים גנדי. וכרגיל, עשה מזה כסף שחור. במיליונים. הוא דאג לרשום את זה על שם אחיינו הממזר, שנולד מבעילת קטינה וקיבל אזרחות אוקראינית ברמאות. היית זה רקוב כמו המלפפון שמצאתי אתמול במקרר. זה אדם מסוכן, מושחת. רגע אחד, מודיעים לי שהוא קנה את המניות בחזרה. ונאה באופן בלתי רגיל. מצער שיריבים עסקיים עושים קנוניה כדי להטיל דופי לאדם קדוש וישר שבעשר אצבעות הצליח... זה לא הוא, זה השותף הקודם. להפיץ קוקאין בכל המזרח התיכון, למכור את אשתו לנסיך סעודי תמורת גמל וחומוס עם פטריות. מדהים שעוד יש לי שמגן על מנובל כזה. מעניין איזה אינטרס יש להם. הכל מושחת במדינה הזאת. שמעתי שהוא לקח את עורך דין, אלי סבג. בן דוד של מנכ״ל רבדים השותפים של חברת החדשות שלנו? איש יקר. לא, אין קשר משפחתי. קוף. רגע, זו בעיה. היה לו סכסוך עם בן ארי, השותף שלנו מאחורי הקלעים, שהוא גם הבעלים של התחנה המתחרה וגם הגיס של שר המסחר ושל אשתו החורגת. אז מי זכות הציבור לדעת שהוא מושחת? הוא השני. הוא. כלומר השר. כלומר השותף השני. ביבי. בדיוק. תשמעי מה אומר, אני ציטוט, אני ממליץ לאנשים לטייל בארץ. בזמן שהוא הורס את השלום, איש מגוחך. מושחת. דביל. שקרן. לא מאמינה לו לאף מילה. אבל למה? מה למה? אתה לא מכיר אותו, הכל אצלו אינטרסים. שר האוצר יובל שטייניץ אמר על תקציב המדינה, תכנון תקציבי צריך להיות שונה מתכנון דוכן פלאפל. דובר ארגון מוכרי הפלאפל אמר בתגובה, נכון זה שונה, אצלנו אנשים רואים את מה שהם אוכלים. ונסיים בידיעה משמחת. הנשיא אובמה מפגין שוב את פתיחותו המפורסמת ומזמין יזמים מוסלמים לפעול בארצות הברית. אובמה הסביר, נשמח ללמוד מהם בתחום הבנייה כדי להבין מדוע חלק מגורדי השחקים שלנו אינם יציבים. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסו, פנים. עיתונות אמיצה. אלחנן, אתה בא להוסיף עוד קיסם למהדורה? לא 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 לא